מוכנים? מה השם בית החולים שבו נולדה גליק? כל אחד. מה, למה זה לא נותן לי? רגע, כי עוד לא זה, עכשיו. לא. יאללה, מה זה? אתה רואה, אין להם באמת יתרון, הם גם לא יודעים. הניקוד הוא גם על מי, הניקוד היותר גבוה. כן, אנחנו לא יודעים. לא יודעים דברים שקרו. מי שואל את זה? מוכנים? בת כמה הייתה גלית שהתחילה ללכת? לבד. עכשיו אתם שמים לזה 5 שניות לשיחת קבוצה, ואז נתחיל, אתם יכולים לקבוץ. אני חושבת שאני יודעת. אנחנו זריזים, תהיו הרגלאלי. איך היא יודעת? מה? איך הילדים שלה? איך ישיבה 9 חודשים יכולה ללכת? מישהי שהורידה שני מחוננים, מה אתה חושב? לא, די, אתם אל תשכחו את זה 50 שנה. לא, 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 ל